כך נראה המאבק בזנות מעיניה של משטרת ישראל. בואי תלכי עם השוטרת, חבל על הזמן. הרבה מאוד פעמים, ואולי לא מספיק, מוציאות ככה רשויות נשים ממעגל הזנות, אבל מם ורייש, שתי נשים בזנות שהמקום שבו עבדו נסגר, טוענות שבעבורן הסגירה הייתה טעות. אנחנו מעדיפים מקום מסודר, כדי להיות שם בטוחות, מאשר ברחוב. ברחוב זה פחד אלוהים, נתפלים אלינו. אתה יודע היום שאם אני אלך לרחוב, על משבצת שאני אעמוד בה, שם יעמוד סרסור, ויגיד לי מותק, את רוצה לעמוד פה? אתה שלמי לי חצי מזה אם לא מפוצץ אותי מכות. מם ורייש מספרות שהן הגיעו לשם מבחירה, כך לדבריהן הן מתפרנסות כשבצילן עבר פלילי. אנחנו אימתנו אותן עם האפשרות שמישהו דוחף אותן למאבק לפתיחת העסק מחדש. שוב ושוב שאלנו אם מאבקה נעשה למען הבעלים שלו. שוב ושוב, הן הכישו. לפני 30 שנה שהיו מייבים לפה בנות ומרביצים להם ומתעללים בהם ולוקחים להם את כל הכסף שהם מכניסים. אנחנו לא בעידן הזה, כמו כל דבר שמתחדש, גם העולם הזה מתחדש. זה אנשים נורמטיביים שבאים לעבודה. שמזכירים חדר על מנת לפרנס את עצמם. למרות הדברים הללו, כבר שלוש פעמים הוחלט לסגור את המקום שבו עבדו. פעם אחת על ידי קצין משטרה ופעמיים על ידי בית המשפט, מה שמאלץ אותן, לטענתן, לעבוד ברחוב בניגוד לרצונן. למה אני צריכה לעמוד ברחוב? אני אמא לילד שכל העולם נראה אותי עומדת ככה. שם יש לי את הפרטיות שלי, את הפינה שלי. אני בוחרת, אני רואה שאני לא רוצה להיכנס עם הלקוח הזה, אני לא נכנסת. למה אני צריכה לעמוד באיזה פינה חשוכה בשתיים בלילה, והשם יודע מי יעבור שם ויקח אותי. אז אני אלך לרחוב, מישהו יעלה אותי לאוטו ולא יחזיר אותי יותר. צריך לתת רווחה, קודם כל לעמוד על הסברה, על חינוך, על רווחה, על מענקים, על קצבה, על הכרה באותם נשים, לסייע להם לצאת ממעגל הזנות אם רוצים. לא בדרך הזו, כי בדרך הזו הנשים האלו לא יוצאות ממעגל הזנות, אלא רק נדחקות לקרן הפינה ובסופו של יום מוצאות את עצמן ברחוב. המדינה צריכה לקחת אחריות ולאפשר להן להשתקם ולתת להן אופציות חדשות בחיים, מקומות להתפרנס בהם שהם לא אונס ממוסד של עשרות גברים ביום. למרות זאת ולמרות הניסיון להבין למה מם ורייש נשארות במעגל הזנות ואם מישהו מחייב אותן לעשות זאת, הן מתעקשות שהמציאות הפוכה ואפילו מבקשות מהמדינה לקחת את הזנות לחסותה. למה המדינה לא בונה חדרים להשכרה לבנות כמונו? למה לא עומד גוף מסוים שעושה את השכרת חדרים? ואז נראה מה תגיד. מה תגיד המשטרה? תפתחו לנו חדרים, ידעו לנו חדרים להשכרה במקום מסוים ואז כל אחת תעשה את זה מתי שהיא רוצה ואיך שהיא רוצה ומה? ואז את מי יאשימו אותם? תינה יאשימו שהיא מסרסרת אותנו? תשובה אחת נכונה כנראה אין כאן. בכל מקרה, המקום שבו עבדו מם ורייש לפי שעה נותר סגור וכנראה לא סתם. למרות שלדבריהן, כל אפשרות אחרת רק תזיק להן יותר.